אתם מאזינים לרשת א' של כל ישראל, השעה כעת 9:03. קבוצת חיירים, קפד ראשה, שאלות לנשאלים. שמוליק רוזן, אתה משנת 46 ברדיו. כן, נכון. אני מאז, וכאמור אני מין, נאמר, שריד מאובן מתקופת המנדט. בתור שכזה הייתי רוצה, אתה יודע, נזכרים דווקא בפשלות. אתה משדר בסדר, הכל עובר, כעבור יום שוכחים. אבל אם יש איזה פשלה נחמדה, הנה אני זוכר אותה אחרי 60 שנה בערך. אז ככה, היו אולפנים ברחוב מליסנדה, שהיום הוא רחוב אלני המלכה, והיה המשדרים ברמאללה. יום אחד משדרים ברדיו המנדטורי סימפוניה של צ'ייקובסקי. פתאום בא קטע מאוד מאוד בשקט, פיאניסימו. מצלצל המהנדס מרמאללה למהנדס בירושלים. הלו יא חביבי, I can't hear the music. עונה לו המהנדס מירושלים. It's not my fault, it's Tchaikovsky's. אומר ההוא, well my friend, call him to the telephone. וזה מעשה שהיה. אם היית צריך לחזור לרגע אחד בקריירה שלך, ארוכת השנים בכל ישראל, למה היית חוזר? לא, הייתי אומר שאני חוזר פשוט לחידון האחרון ששידרתי במוצאי שבת האחרונה. הדבר שהכי מרגש אותי אישית זאת העובדה שהיום בגיל 80 יש לי את הזכות הגדולה להמשיך לשדר. אני חושב שזה דבר שהוא אולי ללא תקדים, אני לא יודע. ואני מדי מוצאי שבת ב-8 ברשת א', חידון, צוות באולפן, טלפונים, מכתבים, כל חידון כזה הוא חוויה גדולה, אז זה, זאת החוויה שלשמחתי הגדולה היא חוזרת כל שבוע, ואם ירצה השם אולי תמשיך ותתקיים עוד כמה שאפשר. כוכב, קדם, דינה. מזרח זרח. הוא מטרת המשפט. היא פרוס לרעב פת.